כן. אוקיי, אני רוצה לעשות ניסיון קטן, אוקיי? בוא נעשה ככה. נתחיל עכשיו רק הבנות, רק הבנות ישירו את זה, טוב? נעשה ככה, 1, 2, 3, 4. קדימה בנות! כן! עכשיו בנים, תחליפו אותם, רק בנים! תראו להם שאתם לא פריירים, קדימה. נה, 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 נה. קולות בס, בס. כן. אין פתח תקווה, חבל על הזמן. עכשיו כולם ביחד, הכי חזק. אנחנו לא הגענו לגומה.